החייט שלי הוא נגד פרידה. לכן, כך אמר, לא יישא עוד. אינו רוצה להיפרד מביתו היחידה. הוא בהחלט נגד פרידה. פעם נפרד מאשתו, ואותה שוב לא ראה. אושוויץ. נפרד משלוש אחיותיו, בוכנוולד, ואף אותן לא ראה. פעם נפרד מאמו. אביו מת בשיבה טובה. עכשיו הוא נגד פרידה. בברלין הוא היה מודעו של אבי. הם בילו בנעימים בברלין ההיא. אותה תקופה חלפה, ארורה. מעתה לעולם לא יישא. הוא בהחלט אבי מת בינתיים. נגד פרידה.